שלום, אני נבט, אחות של קטריאל שוורץ. קטריאל, בן המחזור שלכם, נהרג ב6 ליוני 1982, בעודו קצין שריון צעיר שהוביל את השריונרים והצנחנים בגזרה המערבית של לבנון, והוא היה ההרוג הראשון של המלחמה. אין ספק שהיה עדיף שהוא יהיה כאן איתכם בכנס המחזורים, חוגג יחד איתכם ונהנה. זה היה עדיף, אבל החיים הובילו אותנו אחרת. אני רוצה לברך אתכם לכבוד האירוע שאתם חוגגים היום, ולומר לכם שלפעמים גם אני משתעשעת ברעיונות של אילו ואז, כמו בסרט דלתות מסתובבות, מי מכם שהיה. ב-2012, כשחגגתם 50, זה יום הולדת עגול, ולפעמים יש אנשים שמופתעים שלא עושים להם מסיבת הפתעה. אנחנו חגגנו בצורה מאוד מוזרה. יצאנו בני המשפחה שלנו, יחד עם עוד חברים מאוד מאוד טובים של קטריאל. עשינו לנו טיול לילי, שבמהלכו עצרנו, וכל אחד חשב מה היה קורה אם קטריאל היה איתנו כאן היום. וחלק ניכר מאיתנו חשבו שהוא בטח היה איש הייטק או מחשבים, כי הוא מאוד אהב את זה, או אולי עורך דין. אבל שוב, זה להשתעשע בדברים של אילו ואז, כי לחיים יש דינמיקה משלהם. אני רוצה לומר לכם שכבר 34 שנים מאז, יותר שנים איננו מאשר ישנו. ועדיין בכל שנה מגיעים אלינו חברים מהשכבה, או לבית, או לבית העלמין ביום הזיכרון הכללי, או ביום הזיכרון הפרטי. ותמיד מרגש אותנו מחדש, וקשה לנו להאמין שעדיין מגיעים אנשים. לא, שלא תרגישו נקיפות מצפון. גם מי שלא מגיע, אז זה בהחלט בסדר, בסדר גמור. יש לכולנו כל כך הרבה אירועים ושגרה שוטפת ושוחקת והזכרות. תרגישו נוח עם עצמכם. אבל אני רוצה לומר שבכל פעם שאני פוגשת מי מכם, בכל סיטואציה שהיא, זה תמיד עושה לי פינה חמה בלב, לראות שעדיין, גם שקטריאל איננו, הוא עדיין נמצא עמוק בלב, בקרב כולנו. זהו, אז אני רוצה לאחל לכם שתלכו ותחגגו, תהנו, ותהנו מהמשפחה, מהחברות, ומכל החיים בארץ הטובה והנהדרת שלנו, שלכולנו רק טוב. להתראות. תודה.